הרב אורי שרקי, יושב ראש מרכז ברית עולם. כבוד הרב, שלום אדוני, בוקר טוב, בוקר מצוין, שיהיה גם לך. בוא נחזק את עם ישראל, בוא ניתן לעם ישראל, כמובן לכלל ישראל, בקצת, ניתה בו קצת עור וקצת אופטימיות. בבקשה אדוני. ביקרתי אתמול במספר יחידות של מילואימניקים וגם סדירים, וכולם עם מורל מאוד גבוה ורוח קרב ורוח של אחווה ואמונה וביטחון. הכוח הזה הוא כוח עצום, ואנחנו צריכים להקרין את הכוח הזה גם אל ראשי הצבא ואל ראשי המדינה. אנחנו היום בהכרעה היסטורית. אנחנו כותבים דף חדש בהיסטוריה, לא עוד מאבק על הישרדות. אנחנו היום במלחמה גדולה בין הטוב לבין הרע. והעולם כולו מצפה בשקיקה ובשתיקה שעם ישראל יהווה מגדלור מוסרי ויראה כיצד מחלים את הרע מן העולם. אנחנו היום יוצאים לפעולה שתוצאתה צריכה להיות בעלת השלכה אוניברסלית, שבכל העולם כולו, כל מי שזומם לעשות רעה, ידע שיש דין ושיש דיין, ולא רק בשמיים, אלא גם בארץ. בהחלט. אנחנו נלחמים היום על הטוב מול הרע. והדבר הזה הוא מאוד משמעותי. אנחנו לא צריכים למכור את מדינתנו בנזיד הדשים של 10 מיליארד דולר. אנחנו יכולים להסתדר גם בלי זה. ההיסטוריה מוכיחה שכל פעם שהיה לחץ אמריקאי שלא התקבל על ממשלת ישראל, בסופו של דבר האמריקאים נכנעו. והדבר הזה התחיל בהקמת מדינת ישראל, כאשר האמריקאים אמרו, אם תכריזו על מדינה, אנחנו לא נתמוך בכם. אנחנו צריכים לדעת לעמוד על שלנו, כי העולם כולו, העולם הנאור והמוסרי, מצפה להדרכה שלנו. עלינו לא להירתע מפעולה שתראה לאויבינו שאין להם תקומה, אין להם כל יכולת להרים ראש חלילה. והדבר היחיד שיכול באמת להכניע אותם טוטלית, זה אם אנחנו ניקח מהם את השטח שהם שולטים בו היום. עם ישראל מוכן לזה. הממשלה, הצבא, צריכים לשמוע לכל העם. יפה אמרת. תגיד, איך באמת, אתה יודע, נותנים לעם את החוסן? הרבה אנשים, אתה יודע, אולי רוחם קצת נפלה, אולי קצת איבדו אמון במערכת. יש גם אנשים שאולי הדיאלוג שלהם עם הקדוש ברוך הוא עכשיו, אתה יודע, עובר ימים לא פשוטים. איך ממלאים שוב את המצברים ואת המטענים, ואת המטענים, סליחה, בכוח ואמונה? כי אני צריך הרבה כוח והרבה עוצמה כדי לעבור את החודשים הקרובים. יש אוצרות רבים של אמונה וכוח בעם, הם קיימים. לא צריך לייצר אותם, רק צריך פשוט לא לבלום אותם, לא להשתמש בביטויים מחלישים. כי באמת, מה שאני רואה היום, בכל מקום שבו אני נפגש, ואני נפגש עם הרבה מאוד מקומות, אני רואה באמת רוח נישאה מול הרוע. אנשים מבינים את הזוועה, מבינים עד כמה הדבר קשה, וגם מאמינים בכוח של עם ישראל. מי שמאמין בכוח של עם ישראל, מאמין בקדוש ברוך הוא, גם אם יש לו קושיות, גם באמת. אם באופן רשמי, באמת. הוא אומר, אני לא מאמין. האמונה איננה תלויה בהכרזות, האמונה נמצאת במעמקי הלב והנשמה של כל אחד ואחד מאיתנו. אתה יודע שאבי המנוח אמר לי, אני לא אדם מאמין, הוא עבר את השואה והוא עבר דברים לא פשוטים בכלל, והוא אמר לי, אני יצאתי מהשואה, אני כבר לא מאמין יותר בהשם, ואמרתי לו, הכל בסדר, אבא, השם מאמין בך. אז נדמה לי שהרבה אנשים, גם אם הם קצת... בדיוק. קצת, אתה יודע, קצת קשה להם, וקצת באמת במשבר, ואפשר להבין כל מי שראה דברים כאלה, אי אפשר לבוא אליו בטענות, שידעו, השם מאמין בכם. גם אם אתם כרגע במשבר, השם לא זנח אתכם. אני רק רוצה שכל אחד ישאל את עצמו, מי שאיבד יקיר, מי שנפגע במשפחתו, מי ששבו שבויים בסביבתו, מי שעבר את כל הזוועות הנוראות שאיני יכול לפרט, שישאל את עצמו, האם הנפגעים, האם הנהרגים, היו רוצים שנשבר או שניבנה? ממש כך. צריך להבין שגם הם, הנספים, היו רוצים שניבנה מתוך הקרבתם, ושלא תיפול רוחנו. לא לתת עוד ניצחון לאויב. אדרבה, כשעם ישראל נפגע ונפגע עמוקות, אז הוא יודע להיות כארי יקום,
כלוי יקום, כארי יתנסה, ולהראות לעולם כולו שהשליחות שלו איננה רק שליחות של קיום, של הישרדות, אלא להשיב אל, אל שכננו שבעתיים אל חיקם, וידעו כי השם מולך על כל הארץ, ויש דין ויש דיין. נצטרך זמן רב כדי לרפא את פצענו, אבל עם ישראל הוא עם חסון, עם של אמונה, עם שיודע לצמוח יפה. ולגדול בכל מצב. יפה. הווה, חזק ונתחזקה בעד עמנו ועד הרי אלוהינו. אמן, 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 כן יהי רצון. כל מילה זהב, הרב אורי שר, כיור מרכז ברית עולם. תודה רבה על זמנך ועל המילים החשובות האלה. תודה רבה, כבוד הרב. תודה רבה, שלום.